בפרק י"ד אפשר לראות משהו ממנהיגותו של שמשון. שמשון ראה אישה שישרה בעיניו מבנות פלישתים, והוא מחייב את אביו ואת אמו לרדת איתו ולהרס אותה לאישה. כאשר הם יורדים לתמנתה הם צריכים לעבור דרך כרם. שמשון שהוא נזיר לא יכול לעבור דרך הכרם, לכך הוא מקיף את הכרם בעוד שהוריו חוצים אותו. כאשר שמשון מקיף את הכרם, כפיר עריות שועט לקראתו, שואג בכוח. שמשון לא נבהל, תופס את הכפיר העריות, משסע אותו כמו שמשסעים גדי. הוא לא מתפאר בכך, לא מספר להוריו. אחרי האירוסין, אולי שנה לפי מסורת חז"ל, או זמן מה, שוב יורד שמשון לקחת את ארוסתו לאישה. בדרך, ויסר לראות את מפלת האריה. והנה עדת דבורים בגביית האריה ודבש. שמשון הוא אדם יסודי. אחר שהוא היכה את האריה, עבר זמן, יכול להיות שנה עברה, הוא שב לראות את מפלתו, מה נעשה באותו אריה. זו הנהגת מנהיג אמיתי. מנהיג שיודע לשוב ולבקר את מעשיו ומה שנולד מהם. לחזור ולבדוק מה עשיתי, מה הועלתי ומה לא הועלתי. אילו לקחים אני יכול להפיק ממה שכבר נעשה. זהו מנהיג שיכול לשוב לאחור, לא רק להביט קדימה ולשכוח את מה שהוא עשה, אלא לקחת אחריות על כל מעשה שהוא עשה. אני חושב שהוא גם מצא רמז וסימן במה שהוא ראה במפלת האריה, בדבש ובדבורים. הקעתו את האריה הולידה משהו מתוק. שמשון הולך להילחם בפלישתים. פלישתים הם אריה. אריה טורף. אולי זאת תהיה רק התגרות. הלא שמשון לא הולך עם צבא. הוא הולך לבדו להתגרות בהם. אולי זו התגרות שמסכנת את כלל ישראל הנמצאים בארץ? כאשר שמשון רואה שמהאריה שהוכה יצא מתוק, אז הוא מבין שאדרבה מהעזות הזאת יצא מתוק גם לכלל לכל השאר. הראייה של שמשון היא ראייה אופטימית, בשונה מהפלישתים. הלא הוא שואל אותם בחידה בהמשך הפרק. מהאוכל יצא מאכל, ומעז יצא מתוק. מה כל כך קשה בחידה? הנה אני אתן לכם פתרון. מהאוכל יצא מאכל, העיזים הם אכלנים, ואפשר להפיק מהם גבינת עיזים. ומעז יצא מתוק, הדבורים הם עזים, ואפשר להוציא מהם דבש, הדבש מתוק. אבל הם לא מחפשים תשובה אפילו, בכיוון הזה. כי הם לא נתנו דעתם כלל, לפתרון, כי הנפש שלהם אומרת, אני לא מסוגל לפתור את החידות. אני לא מסוגל לראות איך אפשר להוציא מעז מתוק. כאשר שמשון מבין את חולשתם ואת נקודת התורפה שלהם, שהם לא אופטימיים, שהם לא רואים משהו טוב שיכול לצמוח, הוא הבין שהכיבוש שלהם גם הוא לא כיבוש שיכול להחזיק מעמד הרבה זמן, וזה מה שהחליט, מה שדרבן אותו לצאת ולהילחם בהם.